תקטו. אפשר להמשיך. בקיצר, אני באתי על רומי. רומי מדבר בטלפון. וואו, תחבי את הפלאשן. רומי מדבר בטלפון. פתאום אמרתי, רות ליבל, יובל מחכה לך. אני יובל מחכה לך. אני נכנס למשרד, יובל אני ראיתי, יובל מסתכל עליי, חיוב יושב מול הסקייג'ואל. תגיד, הכל בסדר בשבוע האחרון? אני לא יודע למה, אני כל הזמן מרגיש שאני נופל עליך. אני מסתכל עליו, אני אומר, תשמע, יובל, אני כבר שבוע וחצי מרחף, לא יודע, יומיים זה יעבור. מסתכל עליו, עושה לי, וואי, אני חייב את היד, אבל גלי. מסתכל עליו, עושה לי. סע, אני מת עליך. סתרתי והלכתי, זה היה הדבר הכי לא מצחיק שעשינו אי פעם. חבורת אידיוטים, זה היה לנו ממש גרוע. אני קורא מצחוק. עכשיו תעשה תדריך. יואו, תעשה תדריך. יאללה, פליי אינטרוס. יאללה, תדריך. בוא נעשה אינטרו, מה עשית? הלוואי ולא היית עושה עכשיו תדריך. למה? מה אכפת לך? אני מתבאס על המאמר. לא, הסיפור בא מגניב לאללה, אבל אל תעשה תדריך, תספר משהו אחר. תספר איך פגשת את עידו בפעם הראשונה. גדול. אני רואה את זה מפה. לקח לי שנייה להביא מה יצא. אבל למה היא מחזיקה לך בציצים? למה אני קליב את זה ולא אני לא, זאת השאלה. זה כי אתה טמבל. נכון? חבורה של מפגרים. איפה ענבר? וואי, ענבר לא יכולה לראות את הסרטון הזה אף פעם. איפה ענבר, כן. מספיק, למה מול כולם? עשית עכשיו זקן ימניקית. זה נווה עשה. כן. גלי רק שאלה איפה הזקן, זה לא... טוב, תעשה תדריך. כן, תתחיל לדבר, אני כבר... מצלמה הוריד לי פה, תפו איזה צחוקים. כן, אה? אפשר לכבוד את זה. לא, אבל איתן, תבחר סיפור שאני אספר, אני לא רוצה לספר. סיפור אחר. איתן דווקא. כי איתן הכי שלא רוצה שאני אספר, אבל איתן צריך לספור סיפור אחר שאני אספר. אהוביה, אתה מתחיל להלחיץ אותי. אתה יכול לשים עליי את הרגל. רק אל תבור כאילו יותר בי.